היי, כאן איתמר מבלוב, טסלה לא מילה גסה, והיום מתקנה וסקירה לצילונים לגג הטסלה Y. ככה נראית הערכה שהיא סגורה, מה יש לנו בפנים, הוראות מצוירות, שקיות עם 10 מחברים, ושני צילונים, הנה צילון אחורי ריר, צילון קדמי פרונט. לאחר שנפרוס את הצילונים הם עדיין למקובעים, אז נתחיל קודם כל משני המחברים המרכזיים. ככה נראה מחבר צידי, יש לנו כאלו 4 לכל אחד. המחבר עצמו נכנס ממש מעל המסגרת עצמה. אז הנה זה הפרונט, אפשר אפילו לשים מקדימה את השניים האלו במכה אחת, אפשר כמובן אחד אחד. ולמתוח את הצילון קדימה טיפה, הנה. צד שני, אופס. ניסיון שני, אותו דבר, אותה שיטה. מכניסים ולמסגרת. נעבור לצילון האחורי, פה נעזר עם היד השנייה, כי הכל כבר מתוח. הנה הראשון, זה כבר בצד. שימו לב איך אני מפנה מקום עם יד אחת, ואז עם היד השנייה בעצם משחיל ומתקין את המחבר. מה שנשאר לנו זה את המחבר האחרון, באותה שיטה בדיוק. נרים, מעל המסגרת, נהדק. ככה זה נראה תוצאה סופית. אז אחרי שהרכבנו, ועדיף להרכיב עם שני אנשים, אחד שמחזיק את הווילון והשני שם את הקליפסים. שוב, כמו שאמרתי, קודם כל להתחיל פה עם החלק המתאם באמצע, ואז בעצם העבודה היא 5 דקות, באמת 5 דקות. בחיי היום-יום אתם יכולים לראות את השמש, אני בחרתי במיוחד גג שהוא לא אטום לגמרי, אני לא חושב שיש בעיה בעצם ברמת האור, שהבעיה היא באור שנכנס, הגג של טסלה, גג הזכוכית, מפלטר את זה בצורה טובה מאוד, אני לא מסתנבר מזה, אני כן רוצה לראות את הלמעלה, אבל הוא תופס טוב טוב את מה שנקרא את הקרינה הזאת שאנחנו יושבים, ויש את החום הזה שמרגישים שיושב על הראש. אני, ברוך השם, יש לי שיער, אבל יש כאלו שאין להם שיער, אני מניח שהם מרגישים את זה קצת יותר טוב ממני. הוא קולה בעצם, לדעתי, הוא קולה אוויר פה, אוויר חם, בין השכבה הזאת, יש פה איזה 2-3 סנטימטר, אבל ללחוץ פה, רואים שזה טיפה, אפשר ללחוץ את זה, לא מפריע בכלל, הוא מתוח, אבל יש פה שכבת אוויר בעצם שמבודדת, ושאני נוגע בזה, כמעט שזה ממש, כמעט שזה לא חם, בטח ביחס למה ללא הווילון. כיף, כיף לנסוע עם הדבר הזה. בטווח הרחוק כמובן מוריד את צריכת החשמל של האוטו, ופחות תאונות מכונית מהילדים. סעו בדרכים טובות. תודה רבה.